שלום. שלושה צדיקים גדולים עמדו בדור האחרון, הבבא סאלי, עליו השלום, שאנחנו בהילולה שלו, הרבי מחב"ד עליו השלום, ואבא עליו השלום, שהיו מחוברים ביניהם באהבה ואחווה, שלום ורעות. שלושתם אמרו, הנבואה שנאמרה על גוג ומגוג, ועמים רבים מכל העולם שבאים לעלות על ירושלים, היא לא תתקיים כפשוטה. מכיוון שעברנו הרבה צרות בגלות, ואבא היה רגיל לומר, זה יתקיים בכך שהם יתאספו וידברו על נגד ירושלים, ידברו נגד עם ישראל. וזה ממש מה שקורה עכשיו באג, שבית הדין הבינלאומי מצטרף לשמוע את דברי החמאס, שאומר בפורש, אנחנו עולים על ירושלים, מבול אל-אקצה. זה החלום שלהם, ודרום אפריקה שותפה להם. נו, מה יקרה? הם לא מבינים דבר מאוד חשוב, שכל ההתקבצות של יהודים לארץ ישראל זה דבר אלוקים. הוא אמר ויהי, אתם קמים נגד דבר האלוקים? הוא אמר, ושב השם אלוקיך ושבותך, ושב יקבצך מכל העמים. אם אין נדחך בקצה השמיים, משם יקבצך השם אלוקיך. ומשם יקחך, ויביאך אל הארץ אשר ירשו אבותיך, וירשתה, ויטיבך, וירבך מאבותיך. זה מה שקורה. קורה בפועל, בחוש. ומה יקרה למי שמתנגד? כתוב גם, באותו הפרשה. ובאו כל העלות האלה על אויביך, ועל שונאיך אשר ידפוך. זה מה שקורה לערבים בעזה. הם לא מבינים. דבר השם קורה, אתם באים לשחוט ילדים? לערוף ראשים? לאנוס נשים? השתגעתם? אז באים עליהם כל העלות האלה. צהל הוא יד השם. ומי שמנסה ללכת נגד יד השם, מה הוא חושב שיקרה לו? תראו מה קרה לפרעו, ניסה להתחכם, חשב שהוא גיבור, חשב שהוא חזק, 10 מכות באו עליו. בסוף איפה נשמע נשאר ממנו? אתם שנמצאים עכשיו בהג, צריכים לדעת, אל תלכו נגד דבר השם. אין סיכוי למי שהולך נגד דבר השם. ודבר אלוהינו יקום לעולם. רבות מחשבות בלב איש. ועצת השם היא תקום. שבת שלום.